אחרי כל הגשם של חנוכה, הנחלים הם מלאים. נחל ארבל עכשיו. השפיל החדש של נחל ארבל. יש משהו חדש בנחל ארבל, השפיל לצד השני לבית כנסת עתיק. אנחנו עולים עכשיו למעלה, למעלה, למעלה. ביי ביי, מיסטר קרב. Let me see if I could get him out. Throw a rock on him. I shouldn't have told you. But that's really amazing. Wow, here we are. Aknisa Asura. Zer Makom Shama. Anachno Nechnasim. Believe it, shoot. Believe it, shoot. Anachno Nechnasim. It's really amazing. You see, like the rock was like the square thing on it. אוקיי, חבר, אני נכנס גם בלי רשות. אני חושב שזה בית כנסת של ארבל, של לפני 2,000 שנים או משהו. יש פה החדר. זה האבן בשביל הזיתים, שמן זית. וואו, יש מדרגות של פעם. אוקיי, אנחנו נכנסים בתוך הבית כנסת בלי מסכות. איזה בית כנסת יפה. איזה עמודים שנפלו. וואו, אנחנו הראשונים בתוך הבית כנסת הזה. איזה זכות. האבות שלנו הם מתפללים שם. זה המקום של ארון הקודש שם. וואו, איזה יופי, זה דרך ירושלים עכשיו. וואו, איזה זכות. Oh, wait, it's raining. Here's my umbrella. Amitra Shali. Baruch Hashem. Chocolat. Nemas. Wow, it's a geshem yafeh. איזה כיף, תמשיך, קדימה. שכוחו ועשה מלא עולם, עושה מעשה בראשית. Wow, Abel
Met Gadesh. Eze, yofi. Ani ohev et ha-geshem. Baruch Hashem. Ma shiva ruach bori de geshem. V'tein talo mata livracha al p'nei adama. Amen. Wow, eze geshem. Anakna ha-yechidim po. Meshugayim. Tiyul betoch ha-geshem. Okay, אנחנו בנחל צלמון. ראש חודש, טבת, יום שישי של חנוכה. ברוך השם, יש הרבה גשם.